עוד נקודה נאמר מפה, מעץ חיים, ואחר כך נעבור קצת לדבר על הרמק. אומר רבי חיים ויטל, בהקדמתו לשאר ההקדמות לעץ חיים, בעמוד י' בטור ב', אומר, הוא בלי ספק כי העוסקים בתלמוד בבלי בלבד מגששים כעיוורים קיר בלבושי התורה, ואין להם עיניים רואות ברזי התורה הנסתרים בו. אדם צריך, במיוחד כל תלמידי הישיבות שלומדים רק תלמוד בבלי, צריכים להקים זעקה גדולה בנפשם, כדי שלא יפלו לחשכו זאת, כי יש מוחות ונפשות וכוונות כל כך גדולות באנשים האלה שמקדישים עצמם יום ולילה ללימוד, וזה פשוט עבדה גדולה שהם לא פועלים ולא לומדים את חוכמת הקבלה. בואו נראה מה אומר הרמק בעניין. הרמק חי קצת לפני הארי הקדוש, גם בזמן הארי, אבל לפני הארי הוא כתב כמה ספרים, אחד מהספרים, רובם מכירים אותו מתומר דבורה. אבל אנחנו רוצים דווקא לדבר עליו מצד הספר אור נערה. אומר לנו בספר המצוין הזה, הספר מדבר על איזשהו, הוא נותן הסבר למה צריך להתקרב לתורת הקבלה, למה צריך ללמוד אותה, ולמה יש אומרים שלא ללמוד אותה. אומר, ראינו שהמתרחקים מהחוכמה הזאת מתרחקים לשלושה חלקים. החלק הראשון, מתרחקים כי הם אומרים שאין הכרח להאמין בנעלם של התורה לסיבות רבות. אומר, מספיק שאני אבין את הפשט, אני לא חייב את הנעלם, אני לא צריך אותו. הם אומרים, מי מכריח אותי, מה מכריח אותי להאמין בעשר ספירות, בפרצופים, בעולמות? אני מאמין שהשם הוא טוב ומטיב, אני מאמין באחדות פשוטה, וזה מספיק לי. מספיק לי, יש לי אמונה בלב, אני עושה כל מה שבורא אומר לי, אני לומד את ההלכה, עושה הכל. יותר מזה, כאשר מגיע קצת מהחוכמה הזאת, וכשהם שומעים שאין סוף לחוכמה הזאת הגדולה, אז הם ישאלו, תגידו, למה אתם מתעסקים בכאלה דברים גבוהים? אותם אנשים שמתעסקים בדברים האלה יראו בעיניהם ככופרים. מה אתם בכלל נוגעים בדברים כאלה? אז יש פה איזשהו הבנה, מה זה נקרא כסיל? מי הוא הנקרא כסיל? ומי הוא הנקרא איש תבונה? תראו איזה יופי, מה אומר הרמק. אומר, ראוי לחוש על תורתנו, להקות שיניו ולבטל דעתו. מה אומר שלמה המלך על כאלה אנשים? אומר, לא יחפץ כסיל בתבונה כי אם בהתגלות ליבו. מה האנשים האלה מחפשים? מחפשים מה שהם מרגישים בלב. את התגלות ליבם הם מחפשים, זה הכסיל. אומר, כי מי שימשך אחר התאוות ומיעוט ההשכלה בתורה וסודותיה יקרא כסיל. למה? מפני היותו נמשך אחר הכסילות והפתיות ושיכרון עולם השפל הנופל, ויאמר כי הכסיל הזה לא יחפוץ בתבונה. ומפרש, מה זה נקרא התבונה שהאדם צריך לרצות? בדברים הנעלמים והם סתומים בתוך הדבר הנגלה. אומר, בשביל מה אני צריך? אני חושב פשוט, אני חושב על הדברים מבחוץ, כי זה גדר התבונה, זה מבין דבר מתוך דבר. והכסיל, אומר הרמק,
לא יחפוץ בדברים הנאמלים הצריכים תבונה לדלותם. אומר, שלמה המלך אומר, ואיש תבונה ידלנה. לכן אם אתה רוצה להיות איש תבונה, אז אתה צריך להסכים לחדור לעומק של הדברים. וזה באמת פלא, פלא בעיניי כל פעם מחדש. מדוע אנשים לא מעוניינים לחדור לעומק? והתשובה בעיניי היא מאוד פשוטה. הם לא רוצים לחדור לעומק, מכיוון שזה יותר קשה, וזה יגרום להם לעבוד במקום שיחייב אותם לשנות ולהפסיק עם תאוותם. הם לא רוצים להפסיק את התאווה שלהם. הם רוצים ללמוד חוכמת קבלה, אבל שמסתדרת להם עם התאוות. ואם זה לא מסתדר עם התאוות שלהם, אז לא, אז לא צריך. ואיפה שזה מסתדר, זה מצוין. אבל הם לוקחים רק את אותו חלק שמסתדר להם. אבל פה רמק צועק צעקה חזקה בספר הזה באור נהרב, ואומר, יש כמה כתות. הוא היה נגד כתות הרמק. אולי נגד כתות לא טובות. הוא אמר, יש כמה כתות שאומרות לא ללמוד את חוכמת הקבלה. והוא רוצה לדבר על הכתות הללו. אבל לפני כן אומר, מביא את דברי רשב"י מתיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי לקח את המילה בראשית ונתן 70 פירושים על המילה בראשית. אחד מהם, מילה בראשית, מתחלקת למילים אתר יבש. אתר עם תף, אתר יבש. וכך כתוב, אני קורא ישר את הפירוש של בעל הסולם על זה, וזהו נהר, זה רק פירוש, זה רק תרגום, זה לא פירוש. תרגום של מה שאמר רשב"י. אומר כך, וזהו נהר יחרה ויבש, באותו זמן שהוא יבש והיא יבשה. צווחים הבנים למטה בייחוד ואומרים שמע ישראל, ואין קול ואין עונה. זהו שכתוב, אז יקראנוני ולא ענה. כך, מי שגורם שתסתלק קבלה וחוכמה מתורה שבעל פה ומתורה שבכתב, דיין, לומדים תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אבל בלי קבלה, גורם שלא השתדלו בהן ואומרים שאין אלא פשט בתורה ובתלמוד, בוודאי כאילו הוא יסלק את המעיין מאותו נהר ומאותו גן. אוי לו, טוב לו שלא נברא בעולם ולא ילמד אותה תורה שבכתב ותורה שבעל פה, שנחשב לו כאילו החזיר העולם לתוהו ובוהו וגורם עוני בעולם ואורך הגלות. זה מה שאומר רשב"י על הפסוק הזה, על האות הזאת שאמר רשב"י, על התיקון הזה, מעריך מאוד ולומד מזה שהמציאות הזאת היא שאומרים לא ללמוד את חוכמת הקבלה, היא מציאות מאוד מאוד קשה. היא גורמת לחורבן בעולם. כתוב הנסתרות להשם אלוקנו והנגלות לנו ולבוננו עד עולם. מפרש את זה הרמק, אומר, המכחיש בסודות התורה ובנסתר שלה גורם להסתלטות חוכמה, כמשמע דהיינו י' ו' ד' וקבלה דהיינו ה'. יש חוכמה, זה פנימיות התורה, פנימיות החוכמה, ויש את חוכמת הקבלה שהיא ה', זה נקרא י' ה' ראשונים, זה הפנימיות וצד החוכמה. אלה שתי הבחינות האלה מקראים י' כי זה הנסתרות. ו-ו-קי אומר, זה התורה שבעל פה ואורייתא, והתורה הנגלית. אומר, מי שפוגם בזה, מי שמכחיש בסודות התורה ונסתר שלה, גורם להסתלקות החוכמה. זה פחד. ומי שדורש את זה לרבים לא ללמוד את זה,
עושה מעשה על פי הוראתו גורם לכך שמסתלקת כל ההערה מעם ישראל. ואי לי תם לגלו עברי, אחר שפוגם למעלה. אומר, עדיף לו שלא היה נברא. אני לא לומד את כל מה שהוא כתב, אבל הוא אומר, יש את הקטע הראשונה. מחולקים לקטות, וכשמחולקים לקטות, אז צריך לראות מה הקט הזאת עושה בתוכנו. מי זו הקט הזאת בתוכנו, בתוך כל אדם ואדם, שלפעמים יש לו מחשבה, אולי לא צריך ללמוד את הדברים הללו. אומר הקט הראשונה, הם בכלל שוללים את הנסתר מהתורה. אומר, זה בכלל לא בטוח שהדברים האלה ראויים ללמוד אותם, או בכלל קיימים. אולי זה סתם המצאות. באנו לעולם הזה, צריך ללמוד את התורה, את ההלכות. צריך ללמוד משניות, צריך ללמוד את הגמרא, וזה הכל. לא צריך ללמוד את הדברים הפנימיים האלה. זה הקטע הראשון. אבל הוא אומר, תגיד לי, מי אומר את הדברים האלה? האם ראית פעם חכם מקובל שאומר את הדברים האלה? אומר במילים, בלשון מליצית, הרמק, אומר, ואתה, אחי, הודיאני, מי שלא יסתכל בנשמתה, איך יסתכל לעתיד בנשמתה דנשמתה, וימצא גרוע לעתיד? ואל תשיב לי ממי שלא זכה אליה, כי יש חילוק גדול בין מי שהכחישה למי שאינה מכחישה. אלא שלא ראה מאור מימיו, יש על שניהם תוספת מי שנתעסק בה. אומר, איך אני יכול להקשיב למי שבכלל לא התעסק בתורה הזאת? לא יודע מה זה. האם היית פעם איזשהו מקובל שאומר לו ללמוד את התורה הזאת? האם יכול להיות שיש מישהו שכן מבין בעניין שיאמר לו ללמוד אותה? אז הקטע הראשונה אומרת, בכלל לא צריך להתעסק איתה. עכשיו, למה אנחנו מתעסקים בזה היום? כי היסוד שלנו הוא היסוד במה להיות מרוכז ועל מה זה הפיזור. אז אני אומר מראש, הריכוז הוא ריכוז בחוכמת הקבלה. זה הריכוז. אני צריך גם את הפיזור בדברים אחרים, אבל כל הפיזור בדברים האחרים זה רק אמצעי קצר כדי להתרכז בדבר העיקרי של חוכמת הקבלה. ונזמין את הרב, מה זה עושה הפיזור והריכוז? מה התפקיד שלהם בנפש? כי צריך את שניהם. זה כמו גוף ונשמה. אבל להגיד שבגלל שאני רוצה רק את החוכמה החיצונית, כי זה מה שיש לי, זה כמו אדם שרוצה רק בידור כל היום, ולא רוצה לפעול את הדברים האמיתיים. הוא רוצה כל הזמן סרטים, ורוצה כל הזמן הצגות בידור ובדיחות, וקלות ראש, כאשר זה מה שהוא רוצה כל היום, והוא לא רוצה את הדברים הערכיים והאמיתיים. תחשבו לבד מה קורה לאדם כזה. זה דומה למי שרוצה רק את החיצוניות של כל דבר אגב, רק את החיצוניות ולא מרוכז בנקודה הפנימית. גם אם הוא, רגע, אבל אני מאוד מאוד מרוכז בדברים החיצוניים. לא, שלא תתבלבל. יש פנימיות שבה צריך להיות מרוכז. ואם אתה מרוכז בחיצוניות, זה אולי הפנימיות של החיצוניות שלך. אבל זה עדיין חיצוניות. כמו עכשיו בקורונה, במה מרוכזים? מרוכזים בדברים החיצוניים, איך לעשות אותם בצורה הטובה ביותר. איך הכי להימנע מהמחלה. זה אפילו החיצוניות של החיצוניות של החיצוניות. אפילו לא חושבים איך להתעסק בצורה הפנימית בחיצוניות הזאת. אבל מה עם הדברים הפנימיים? מה הקדוש ברוך הוא בא לספר לנו? מה הנקודה הפנימית? מה חוכמת הקבלה אומרת על עניין של מגפה? מה, לא שומעים שמגפה זה מלשון גוף? מלשון נגף? מלשון מוות? לא מבינים שהמוות הזה קורא לנו להתחבר חזרה לבורא, לנקודת החיות, מרכז החיות שקיימת בבריאה? מה, זה לא ברור? זה צריך להיות חכם גדול כדי להבין את זה? אבל מבינים את זה, זה לא שלא מבינים את זה, זה פשוט לא נוח. זה יותר קל להתעסק בבידור מאשר בריכוז. כך כל ילד, המורה לא מגיעה לכיתה, איזה כיף, אפשר להתפרץ, אפשר להתפרק, אפשר להתבדר.
אוהבים את הבידור. אבל אחרי שהילדים גדלים אומרים, המורה הזה היה מורה מצוין, הוא ידע מתי להתבדר איתנו, ולדע מתי להיות מרוכז, מתי לכוון אותנו ישירות למטרה, כי היום בזכות הריכוז מגיעים. רק אני צריך את הבידור קצת בשביל הריכוז. כמה? עד 20%, לא יותר. עד 20%. 80% מהזמן צריך להיות בריכוז. מה, להיות כאלה רציניים בחיים? לא יודע, תגיד אתה. הריכוז זה הנקודה הכי חזקה שיש. אתה צריך את הבידור בשביל השחרור להגיע לנקודת הריכוז. אבל אם אתה רפוי, אתה לא יכול להגיע למטרות שלך בחיים. והמטרה, כמו שאמר רבי חיים ויטל, לא נברא האדם אלא ללמוד את חוכמת הקבלה. אז לא להגיע לנקודת הריכוז הזאת? זאת נקודת הריכוז הגדולה ביותר שיש לנו. הכת השנייה, אומר הרמק, לא אומרים שאין משהו בפנימיות, יש. רק הם אומרים שהחוכמה הזאת נשגבה ולא כולם ראויים להיכנס אליה. עד כדי כך שהם אפילו רוצים להעניש למי שנושא ונותן בה. למה? הם אומרים, אנחנו מקנים קדת השם צבקות. מה, כל מי שרוצה יבוא ויתעסק בחוכמה הזאת? הלימוד הזה הוא רחוק מדעת בני אדם. ולא ראוי לאנשים פחותי ערך שיבואו ויתעסקו בה. ואם יבואו אליו, יגידו, תראה, אבל כתוב, המקובלים בדורות הקודמים גם אמרו ללמוד אותה. אז הוא אמר, לא, להם זה יתאים, אנחנו לא מסוגלים ללמוד את זה. ויש כאלה שאומרים, גם אם אתה רוצה ללמוד אותה ואתה מרגיש שאתה כבר ראוי, צריך אדם אמיתי שילמד אותה. אתה לא יכול ללמוד אותה מכל אחד, צריך מלמד חשוב. אבל באותו רצף לשם אומרים, אבל אין היום מי שיכול ללמד אותה כמו שצריך, ואם יש, הוא בטח אותך לא יקבל ללמוד. וגם אין מי שיודע את התכונה שלה, את הרעיונות הפנימיים שלה. ולכן אומר, אני לא רוצה לי, בגלל זה לא כדאי לשמוע כלום, לא כדאי להתעסק עם זה, אתה עלול להתבלבל. ויש מי שאומר, אולי כדאי לך קודם כל ללמוד קצת מדע, קצת ידע, תדע קצת על החיים, תהיה מאוזן, תלמד קצת, תלמד, תמלא את כרסיכה בשעה זה פוסקים אחר כך. כך אומר, כי עדיין לא נתמלא כרסו לחם ובשר מהגמרא. תראו מה הוא אומר על זה. הרי את זה אומרים הרבה אנשים, שימלא כרסו בשעה זה פוסקים. מה אומר הרמק? הוא אומר רק שהעני הזה, כל ימיו לא יספיקו ללמוד קצת ממנו, כל שכן שימלא ביתנו כדי שיוכל מהחוכמה הזאת על הסובה. ובזה העני הזה נפטר לבית עולמו באין חוכמה. הוא אומר, אתה אומר שימלא כסוף בשעת זה פוסקים? אומר הרי שעת זה פוסקים, יש, אפשר ללמוד 700 שנה, 7,000 שנה ולא לגמור. אז מה זה שימלא כסוף בשעת זה פוסקים? הוא לא יגמור אף פעם, ואז הוא נשאר בלי ללמוד קבלה בכלל. ובזה העני הזה נפטר, אומר לבית עולמו, באין חוכמה, כי הוא לא הגיע ללמוד חוכמת הקבלה. אז הכת השנייה הזאת, היא מרוממת את חוכמת הקבלה מאוד, ואומרת, לכן לא כדאי לגעת בזה. ואומר, וכי מי שלא ראה את הירח, יבוא ויעיד, או מי שראה הוא. ואלה שלא למדו את החוכמה, הם יעידו שלא ללמוד את החוכמה? הכת השלישית, מתרחקים מהחוכמה הזאת, הם אומרים, לא שהאדם לא מספיק גדול, ולא שאין בה אמת, יש בה אמת, ואולי יש מי שילמד אותה, אבל כדאי להתרחק מהחוכמה הזאת, כי אדם קרוב לטעות, כי הדברים האלה הם דברים גבוהים, ואם יהיה לו חטא קטן אפילו,
אז הוא יכול לטעות הרבה. אומר הרמה, הקרקת הזאת היא, כוונתם רצויה, באמת, רצוי לא לטעות בדרך השם, אבל המעשה אינו רצוי. אומר הם צודקים, באמת החוכמה הזאת כל כך נשגבה, שהאדם עלול לטעות בה. כמובן שצריך לעשות הכל כדי לא לטעות. אבל, יחד עם זה, שהוא צריך לעשות כדי לא לטעות בה, אומר הרמק, אבל לא יאשימו אותו. גם אם הוא יטעה, לא יאשימו אותו. למה? אומר, זה לשונו בספר הבהיר. שאלו תלמידיו את רבי רחומאי, מה נכתיב, מהו שכתוב תפילה לחבקוק הנביא? תהילה מבעילה. היו צריכים להגיד תהילה, למה תפילה? אלא, אומר, כל המפנה ליבו מעסקי העולם, הוא מתעסק ומשתדל במעשה מרכבה, מקובל לפני הקדוש ברוך הוא, כאילו מתפלל כל היום, שנאמר תפילה. מה יש הגיונות? כמו שאתה אומר במשלה, בעבודה תשגה תמיד. ומה עניינו, מה הוא אמר, שתשגה בתמיד, זה מעשה מרכבה. הוא מביא פה הריכות גדולה, מביא פה חקירה של חמישה דברים, אבל הסיכום שלו היא, סיכום שלו הוא, שאדם רק, או נאמר כך, אם הוא לומד וטועה בלימוד, לא יעניש אותו על זה. אם הוא מלמד אחרים והוא טועה בלימוד, יעניש אותו על זה. אבל ללמוד ולטעות, לא מענישים אותו על זה. אבל מה שהוא אמר, מניחים ענייני העולם הזה, עוסקים במעשה מרכבה, הוא אומר, לא מדובר על אנשים, ענייני העולם הזה לא הכוונה שמדובר על אנשים שלא הולכים לעסק, לא פותחים את העסק, לא מוכרים, לא קונים, לא על זה. אלא עוזבים את ענייני העולם הזה, אומר הרמק, אלה שעוזבים את הלימוד בענייני העולם הזה, דהיינו הלכות וגמרא, ומתעסקים בענייני מרכבה, עליהם נאמר. הוא אומר, מי שמתפלל, הוא אומר, יש שני דרכים לתפילה, אומר הרמק. יש תפילה שהיא דרך של עבד, ויש תפילה של בן. אז הוא אומר, האחד, העבד, הם עבדים ומשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. ומה התפילה שלהם? על דרך הפשט, בהנאות העולם הזה. הלוואי שהוא יהיה בריא, והוא יצליח בניתוח בעיניים, והוא יצליח בפרנסה שלו, והוא יצליח לצאת מהקורונה וכן הלאה. ויש בנים. אומר רמק שכל כוונתם בתפילה, שמניחים ענייני העולם הזה ומבקשים על מעשה מרכבה. כל מה שמעניין אותם זה איחוד, אחדות העולמות העליונים. זה מה שמעניין אותם. הוא מספר לנו עוד דברים, הוא גם בא להגיד איך ללמוד את החוכמה ומה נכון ללמוד, וכדאי להסתכל בחלק א' בפרק ו' שם הוא מעריך בזה, איך נכון ללמוד. יש תואות, יש חוטות, יש רצויות, ומסביר איך ללמוד את החוכמה. ספר מאוד חשוב. אבל הרבה דברים מהדברים האלה הביא לנו גם, שמכיר את ספר עמק המלך, בחלק א' מביא חלק מהדברים האלה, חלק גדול מהדברים של הרמק. וגם על הסולם תמצאת את זה והביא מאוד מקומות בהקדמה לתלמוד עשר ספירות, מביא הדברים הללו. אנחנו רוצים לחזור לעניין של הבידור והריכוז. אז קודם כל ראינו כמה אדם צריך להיות מרוכז בחייו ללמוד את תחומת הקבלה. להתעסק בה, לא רק ללמוד אותה טכנית, להביא את נפשו למקום הזה. אבל הוא צריך גם בידור. בידור זה התרפות
לצור צבירת הכוח. אבל הנקודה המרכזית היא שאתה תלמד להתרפות, גם כשאתה רוצה ריכוז מאוד גדול, תלמד גם להתרפות. אבל ההתרפות היא לא המטרה. מי שלמד קרבות מגע, כשאתה נותן לגרוף, אתה צריך להיות מאוד מאוד רפוי, ורק בסוף להתחזק. אבל אתה צריך ללמוד מתי אתה רפוי, וכל הרפיון בא בשביל הריכוז. כך שכל הלימוד של חיצוניות התורה, כל הלימוד של ההתעסקות, תהיה מאוד מאוד רפוי שם. כי זה לא המטרה, זה רק האמצעי. אבל תהיה מאוד מאוד מרוכז וממוקד בחומת הקבלה, בפנימיות נפשך, בנשמה. הגוף הוא עניין של בידור. לכן הגוף יש בו עניין של צבעוניות. המוח, הראש, עניין של הנשמה, זה מיקוד. יש דרך, יש מטרה. הנפש היא כמו שריר. היא צריכה להתרפות, אבל ההתרפות זה רק ירידה לצורך עלייה. אל תגיד שהירידה זה העיקר. תארו לכם בן אדם, רוצה לקפוץ על גובה, רץ, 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 יורד ונשאר למטה. אבל מה אתה עושה? לפחות עשיתי חלק. מה, אני גם טוב, עשיתי חלק. למה אתם לא נותנים לי על זה נקודות? לא נותנים לך על זה נקודות. נותנים לך נקודות רק אם קפצת. כמובן שאתה צריך את ההתרפות כדי לקפוץ. צריך ללמוד את הדברים, את חיצוניות התורה, כדי לבוא לפנימיות התורה. אבל להבין שההתרפות לא באה לצורך עצמה בשום פנים ואופן. לכן, גם הבידור שהוא ההתרפות צריך להיות בתוך מסגרת של ערכים מאוד ברורה. וגם, ולמה צריך את המסגרת הזאת? כדי שאדם לא יתבלבל בין התבדרות להתפרקות או להתפקרות. בין ירידה לבין נפילה. בין שכחה לבין עיבוד הדעת. לכן, גם את ההתבדרות צריך לשים במסגרת. ראו, העולם אוהב בידור, הרבה כסף הולך על בידור, יש, לא יודע מה, יש ערוצים שמתעסקים רק בבידור, יש תוכניות שהן רק תוכניות בידור, למה? האם הבידור הזה נועד לריכוז או שהלכו וקידשו את הבידור? עשו את הבידור דבר מקודש. איך אנשים אומרים? העיקר שתחייך. חיוך זה בידור. צחוק, צחוק, מצד עצמו זה השטן. רק אם הצחוק בא, צחוק לצורך הנשמה, זה צחוק אמיתי. אם לא, אין צורך. אין צורך, זה לא המקום. צחוק זה קו שמאל. לא צריך את קו שמאל אם הוא לא בא כדי לבוא לקו אמצעי. להפך, כל החטאים באים מהבידור שלא בא לצורך הריכוז. לכן, בזמן ההתבדרות מהאמת, דווקא צריך לרכוש אמונה. הריכוז מעורר את נפש האדם, אבל גם מעייף אותה. אנחנו רואים שאנחנו צריכים לישון. זה באמת דבר מאוד מאוד מופלא, העניין הזה של השינה. למה צריך לישון בכלל? כמו פתאום המוח משתתק, לא יכולים לעשות, לא יכולים לשבת ללמוד, לא יכולים הרבה דברים לעשות. תנסו לנתר לעצמכם עולם, עולם בלי שינה. איך העולם היה נראה? מעניין, לא? אבל למה לא עשו לנו עולם בלי שינה? כדי ללמד אותנו, צריך את ההתרפות הזאת. אבל יש אנשים שמקדישים את השינה. השינה באה לצורך השינה? לא. גם המוות, אגב. עד שאתה מתגלגל שוב, כדי להיות מרוכז בתפקיד שלך בעולם, זה מצב לא טוב. אתם יודעים כמה הנשמות סובלות בעולם? מחוץ לעולם הזה, אני לא רוצה להגיד העליון, כי יש שם גם עולמות תחתונים מאוד, שסובלים מהם יותר מהעולם הזה. מי שנמצא בכף הקלע, בעולמות העליונים, אתם יודעים כמה סובל, כמה מרגיש רדוף, ורוצה רק להיכנס לאיזשהי מקום בעולם הזה לעשות עבודה?
כי זה הריכוז שלנו פה. באתי פה לעשות עבודה. אדם צריך למאמץ גדול כדי להפיק מהריכוז. ויש לנו פה, הריכוז בא בצורה מופשטת. וזה מאוד מבלבל. אז הרבה אנשים עושים טעות מאוד גדולה. הם לוקחים את נקודת הריכוז ושמים אותה בדבר של בידור. למה אני מתכוון? הם יכולים להיות מרוכזים, אבל בדברים טכניים. וצריך, הריכוז צריך להיות במופשט. ולהיות מרוכז במופשט זה מאוד קשה. תנסו להתרכז במילה שאתם רואים בנשמה, או ברעיון. תראו כמה זה קשה. אז מה, להתחיל לעשות מדיטציות ותפילות ו... א', כן, אפשר להתחיל לעשות, אבל זה לא יעזור לך אם לא יהיה לך לימוד מופשט מרוכז. תעזוב את ענייני העולם הזה, תתחיל ללמוד על עולמות העולמים בצורה מאוד מאוד מרוכזת, מופשטת, זה נותן איזשהו כוח לנשמה שאנחנו, אתם לא מבינים כמה כוח עצום זה. לא כשלומדים לימוד מופשט, מפוזר, לא קשור אחד לשני, עם אסוציאציות, עם קפיצות מדבר לדבר, לא ככה. זה ללמוד את הלימוד המופשט בצורה גופנית, בצורה מפוזרת, בצורה בידורית. אדם רוצה תענוג, זה מאוד מבדר. להגיד, זה כמו שם, זה כמו שם, איזה יופי, זה מתחבר לי עם זה, וזה מרגיש לי ככה. זה לא ריכוז. זה לוקחים את הפנימיות ועושים ממנה בידור. מי שרוצה להתבדר מחוכמת הקבלה, אפשר. אבל זה לא המטרה. ויש כאלה שלוקחים את הריכוז ושמים את זה בדברים אחרים. אבל אם אדם יודע להתרכז בלימוד של נשמה, זה מאוד קשה. זה לא פשוט. אבל זו המטרה. לשבת, בחמש שעות להיות מרוכז בלימוד, התחושה של הנשמה, אחר כך אתה מרגיש אותה כמו אתה ממלמל אותה, ממולל אותה בידיים. אתה מרגיש את הריח של הנשמה כבר. לשם צריך להגיע. עכשיו בן אדם אומר, רגע, אבל אני לא יודע מה אתה מדבר עליו בכלל, תנסה. אל תשב שעה, אל תשב חמש שעות, תשב שבע דקות. שבע דקות רק תהיה מרוכז בדבר מופשט. עולה לך משהו גשמי, משהו ששייך לעולם הזה, שים אותו בצד. קופץ לך, זה כמו שם, תעזוב. רק פה, אמרו לך, אבא ואמא עושים זיווג, ולא יכולים להוליד את זעיר אנפין, צריכים את עריך אנפין. מי זה עריך אנפין? בריח התיכון. למה צריך את בריח התיכון של עריך אנפין? כי צריכים שלושה שותפים ביצירת האדם, כי הוא מלביש אותו רק למטה מטאבו. ואתה מרוכז, ואתה לומד את זה בצורה מסודרת, לומד את הסדר של זה. פתאום אתה מקבל תובנות אחרות. אתה מרוכז במופשט. זה רמה של החוכמה, יש גם את הרמה של הפנימיות. שזה כבר התבוננויות וריכוז בהתבוננויות, שהתבוננות זה לא רק משהו מדיטטיבי שתראה מה עולה לך כמו הסינים, אלא יש פה לא רק להיכנס לריק ולתת למשהו לעלות. יש גם את השיטה הזאת וצריכים ללמוד לעשות אותה. לא פעלים בצורה מדיטטיבית, רק מפוזרת מאוד, בצורה אסוציאטיבית. אבל בצורה אינטואיטיבית. אלא אנחנו גם את ההתבוננויות רוצים לרכז דרך רעיונות מופשטים מאוד מאוד ממוקדים ודרכם לעשות את העבודה. אז כל זה היה כדי שנראה שאנחנו צריכים להיות מרוכזים בלימוד חוכמת הקבלה ולא מדי פעם להתעסק בה, להיות מרוכזים בה. גם כשאתה לבד אתה יכול לחשוב עליה. ואם זה קשה, תבנה לך מסגרות שמלמדות אותך לעשות את זה ומאתגרות אותך למקום הזה. כי את זה מאוד קל לעזוב. מאוד קל לעזוב את הריכוז המופשט. למה זה קל? כי אין איך להחזיק את זה ממש. אבל, וכל זמן זה כמו, נתתי הרבה פעמים דוגמה הזאת, את המשל הזה, זה כמו לנסוע במכונית מרוץ, שאתה כל הזמן צריך להיות מרוכז. ורגע אחד אתה לא מרוכז, אתה מתהפך. אבל אם אתה הולך משם לבידור, אבל בידור ממוקד, בידור שהוא בידור בשביל אותו ריכוז של חוכמת הקבלה, אז הבידור הוא בידור טוב. עכשיו צריכים ללמוד לעשות את זה. זה נקרא בדיחותא דתלמידי חכמים. גם תלמידי חכמים מרשים לעצמם לעשות דברים של בידור, אבל זה רק כדי לרכז את עצמם יותר. לא נחה דעתי לגמרי מהנושא הזה
אבל כאשר אנחנו מביאים את הרמק, שהיום היה יום פטירתו, וכדאי ביום פטירתו של צדיק ללמוד מהדברים שלו ולנסות להתחבר לנשמתו, שבאמת הדברים היו, היה חד מאוד בדברים שלו, והביא את הדברים בצורה חזקה, וגם היה בעל נפש גדולה, מה שרואים בתומר דבורה, איש עבודה ממש, והרי הקדוש שלמד אצלו, וגם ראה שהרי הקדוש ימשיך דרכו. אז ודאי יש לנו להתפעל מכל זה ולראות, להתחבר גם, כמה שהצלחנו להביא את דברי הרמק, להתחבר לנשמתו, גם משלו הדליק אפשר עכשיו להדליק נר נשמה, ולהתחבר, להסתכל על הנר ולחשוב ולנסות להתחבר, להיות מרוכז בדברים, ברצון העצום שכל כך שם את חוכמת הקבלה כנר לרגליו, וכל כך הריש עולמות כדי שנוכל אנחנו לשבת פה וללמוד כמה טובה עשה לנו הרמק שהביא אותנו למקום הזה. וכל זה אנחנו מספרים בפרשת מטות, מכיוון שבלעם הרשע, בלעם הרשע בא ואומר למדיינים, תראו, אני ניסיתי לקלל את עם ישראל, אבל לא הצלחתי. לא הצלחתי. הם מאוד מאוד מרוכזים בעבודת השם. מה שגורם להם בעיקר, שימו לב נקודה חזקה, אחד הדברים שגורמים לריכוז זה צניעות. הצניעות גורמת לריכוז. מכיוון שחוסר הצניעות זה אותה מלכות שהייתה צריכה להיות גנוזה ברעדה, היא זו שגורמת לבידור לא נכון. הבידור הלא נכון זה הרדיפה אחרי תאוות, ומי שרדוף אחרי תאוות קופץ מדבר לדבר, והתאווה לא נותנת לו להתרכז בדבר האמיתי, עד כדי שגם כשהוא רוצה להתרכז הוא לא יכול, הוא לא מצליח, כי התאווה זורקת אותו, וגם אם הוא לא הולך לפעול את אותה תאווה, אז הוא צריך דברים קטנים, כאלה, כל הזמן שינהלו את התענוגות הקטנים שלו. בא מלאם הרשע ואומר למדיינים, תראו, לא הצלחנו לקלל אותם, אבל יש דבר אחד שאפשר לעשות. תבדרו אותם. תעשו להם תוכנית בידור. שאלו אותו, איך לעשות להם תוכנית בידור? איזה בידור הם אוהבים? אני אומר, תראה, יש בידור שכולם אוהבים, כי זה טבעם. בטבע של האדם, שיש לו תאוות, תשלחו את הבנות שלהם, בנות שלכם להחטיא אותם, עד שהיו מוכנים אפילו את הבת של אחד המלכים החשובים שלהם, כוזבי בת צור, הכזב שבא מהאנוכיות שנקראת צור, אותם הביאו כדי להחטיא את עם ישראל. היא הייתה אישה יפה. הרצון הזה הוא רצון יפה, אבל יפה של הסתרא אחרא. שואל אורי כהן, איך אני מקבל עליי את המאור שבתורה? על ידי זה שאתה מוכן לקבל עבודה, אז התורה תאיר לך. אם אתה לומד תורה, אבל אתה לומד בכוונה ליישם אותה, את מה שתבין כנכון, מה שתפגוש כנכון, מה שתאמין בו, אז התורה תאיר לך. תאיר לך כאור מקיף. אור מקיף זה אומר, תייצר בך השתוקקות עצומה להתחבר לתורה. אז יהיה אור מקיף. אבל אם אתה לא רוצה לעבוד, חס ושלום, לא אתה, אבל אם יש אדם, לפי השאלה שלך, כבר רואים שאתה, יש בך רצון, ברוך השם, אבל אם יש בני אדם שלא רוצים, אין להם עניין לעשות את העבודה, הלימוד לא עוזר להם. זו עוד ידיעה שהם רוצים להשתמש בה לדברים אחרים לגמרי, לרצונות האנוכיים, האנושיים שלהם. אומר אותו רשע, בלעם, וזה עבד לו, עבד לו. מה הוא גרם להם? לחתור בבנות מניין, בתאווה, להפר את הצניעות. עבדו לבעל פאור, מה הם אמרו? הביזוי של כל דבר, דהיינו ההפקרות, מותר הכל. אפשר בבידור הכל, כי הבידור הוא גם סוג
של לעשות נגד הכללים, נגד האפשר, נגד המותר. זה הסוג של הבידור. אז הם היו פוערים עצמם לפני מלכם כדי להגיד, הנה, אני משוחרר לגמרי, אני יכול הכל לעשות. זה הייתה עבודה לבעל פאור. זה לא נעים אפילו להגיד את כל הדברים שהם היו עושים, אבל זה היה חוסר הצניעות הגדול ביותר, היה מותר הכל. והם ראו בזה תורה שלמה, כי הם משוחררים. הם, השחרור הזה, זה הבידור הגדול שלהם. זה מה שהוא אמר להם לעשות. תנו להם שחרור, תנו להם בידור, תנו להם הפקרות כזאת שהיא לא מביאה אותם לריכוז. היא לא מביאה אותם להתרכז, כי אם תעשו את הבידור בחוסר צניעות, אז יביא אותם להפקרות, הם לא יתרכזו בדברים האמיתיים. וזה מה שקרה. וכמה מתו במגפה? 24,000. כמו שמתו תלמידיו של רבי עקיבא, גם בגלל הבידור הזה, שלא כיבדו זה את זה. כי אם, מה זה הכיבוד זה את זה? שכל אחד יודע שלכל אחד יש תפקיד מדויק בכלל, והוא מכבד את המקום שלו. חוסר הכבוד זה גם סוג של בידור. איך אנשים צוחקים אחד על השני כדי לייצר בידור. אז בזה חטאו בני ישראל. עכשיו צריך לנקום. שאלנו, מה זאת הנקמה הזאת? האם מותר לנקום? כתוב, לא תיקום ולא תיתור. לא תיקום במעשה ולא תיתור בקבלה, במחשבה. אז איך מותר? איך התורה אומרת לנו לנקום? וגם אנחנו רואים שכתוב נקום נקמת השם, כך אומר לו. ומשה, כך אומר משה. והוא לא אומר נקמת בני ישראל. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לך משהו אחר. הקדוש ברוך הוא אומר לך, וידבר השם אל משה לאמור נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. בא משה ואומר להם, תראו, יש מה שהבורא רוצה, ויש מה שאנחנו רוצים. הבורא אומר, אני רוצה לתת לכם, בגלל שהם יחטיאו אתכם, אתם תתנקמו בהם. מה אומר להם משה? אנחנו עושים עבודת השם. אנחנו עושים כי השם רוצה, לא כי בנו הם פגעו. אנחנו בקינה להשם. אנחנו לא עושים כי אני רוצה, כי בי פגעו. אני עושה כי זה רצון השם. לכן אומר להם, וידבר משה לעם לאמור, יחלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. כי מה הם הפרו? הם הפרו את הריכוז שלי באמונה שלי בהשם. בזה הם פגמו, הם לא פגמו בזה שלי נהיה לא נעים. הם פגמו בבורא, בתפיסת השם שלי. כי מי שרוצה בידור לא צנוע, בזה הוא פוגם. ולכן אומר להם משה, זה נכון, הבורא דואג לנו. אבל אנחנו צריכים לדאוג לרצון הבורא. כמו שהיה עם התלמידים של היהודי הקדוש. לא, זה לא היהודי הקדוש, זה ריבוני מפשיסחה. ריבוני מפשיסחה, שהתלמיד שלו היה בזמנו הקוצקר, הרבי מקוצק. והיה איזה דיון בחסידויות שם. שקראו לו, אבל קראו לו כדי לבזות אותו. לרבונים פשיסחה, כי הם נחשבו לקאט, קאט מסוכנת, שהולכים בדרך לא כמו של כולם. אז הרבי אמר, רבונים פשיסחה, אני לא אכפת לי שיבזו אותי, מה אכפת לי שיבזו אותי? אני מלכב יכול לרודף אחרי כבוד, אני הולך, שיבזו. טוב להם לבזות, שיבזו אותי, אני אלך. אמר לו, רבי מקוץ, כבוד הרב, אולי לך לא אכפת שיבזו אותך, אבל לנו, לתלמידים אכפת. אמר, לי בכל זאת לא אכפת. אמר לה, בא למרכבה, בוא, תעלה למרכבה, אנחנו נוסעים. על המרכבה, רבי מקוץ, כשתתח מלפני הסוסים. אמר, אם הרבי רוצה לנסוע, אני פה נותן את נפשי. מה, הוא הולך נגד הרב שלו? נגד רבו? הוא אומר, עירת הרב היא לא תלויה ברצון הרב. הרב לא, גם הרב לא מבקש את הכבוד שלו, אני אתן לו את הכבוד. כך אומר משה. גם אם הבורא אומר, אני לטובתכם תנקמו את הנקמה שלכם.
משה אומר לעם, מלמד אותם, זה מה שהשם אומר, אנחנו לא ננקום את זה, אנחנו נעשה את עבודת השם, אנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים את רצון השם, לא את רצוננו אנחנו. וזה עבודה. זה עבודה שמשה מראה במה צריך להיות מרוכז. השם רוצה את טובתי, אבל אני צריך לרצות את מה שהשם רוצה. גם בין משפיע לנותן, המשפיע רוצה לתת לנצרך, אבל הנצרך צריך להגיד, רגע, אני רוצה את רצון, את הנותן, אני לא רוצה את המתנה. ועוד הוא משלם מרבים ליחיד, על זה לא מספיק לדבר, אבל כן אני רוצה לדבר על איזשהו תרגיל, תרגיל של ריכוז להשבוע, שכל אחד אולי ייקח לעצמו. במשך שלושה ימים, כן, הוראה ראשונה, יש פה חמישה דברים. ארבע דברים והערה אחת. א', במשך שלושה ימים, תחליט על איזשהו רעיון. תרכז את כל השיחות, את הלימוד, את המחשבות, וכל ההתעסקויות שלך, ולא משנה עם מי ועם מה. לרעיון אחד, אותו אתה בוחר בראש. תכף אני אגיד על מה. הוראה שנייה, תעשה את זה בעדינות, בחוכמה, אבל בלחישות. בלי לפגוע בסובבים אותך ולהגיד, אני רק על זה מדבר, אתה תדבר איתי על זה, לא ככה. תתרכז במשהו אחד. כדי שתדע מה הרעיון, אתה צריך לרשום אותו ולהגדיר אותו באופן המדויק ביותר שביכולתך. מי שכתב מאמרים באוניברסיטה, אז יודע שרעיון סתם יכתוב, אני כותב על היהדות, לא מקבלים את המאמר שלך. תכתוב על משהו מאוד מאוד ספציפי. לכן לא כדאי לבחור רעיון רחב מדי כמו אני כותב על היהדות או על הקבלה או על הפוליטיקה, אלא נושא מסוים. אני כותב על הבחירה של אדם במצבים כאוטיים. או אני רוצה לכתוב על בחירה במצבים שאדם מצליח. או אני רוצה לדבר על חינוך ילדים מתבגרים ביחס שלהם לדת. על זה אני רוצה לדבר. על משהו ספציפי. אבל הפעם לא לבחור על קורונה. על זה אל תבחרו לדבר. זה תבחרו לא לדבר הרבה. כהערה רק לומר שההכרח לא יגונה ולא ישובח. אל תכריחו את בעל הסופר או הבוס בעבודה לדבר על מהי בחירה. מדובר על מה שמעבר להכרח, אבל ההכרח זה רק דברים קטנים. אסור לדבר מחוץ להכרח אם עושים את התרגיל הזה. מדברים רק מה שחייב, מה שלא חייב, לא מדברים. מצדי תכתוב את זה על פתק. אל תדבר. גם אל תסמס, ואל תשלח וואטסאפ, ואל תשלח מייל. רק על זה תדבר. שלושה ימים. ואז תבין מה זה ריכוז. ריכוז בדבר אחד. זה רק תרגיל כדי לפגוש את המקום הנפשי שלך של ריכוז. ואז כשנדע את המקומות האלה של ריכוז, משם צריכים רק להכיר את המקום הנפשי הזה ואז לרכז את זה בלימוד של חוכמת הקבלה ופנימיות. כשנהיה מרוכזים שם ונבחר את האנשים שיכולים לרכז אותנו במקום הזה ונסכים, נאפשר לעצמנו גם בידור שמרכז אותנו למקום הזה, אז נוכל לשלב את הריכוז והבידור באופן הנכון, ולא נצטרך לקחת את הבידור מהמדיינים, מהדינים, מהכזב שבא מהצור, מהכזב שבא מהאנוכיות שנקרא צור, מעניין של בלעם, אלא ניקח את הבידור, וטוב שיהיה בידור, מהבידור היהודי, מהבידור של פיזור הנפש לצורך הריכוז. והריכוז העיקרי שלנו הוא לבוא למטרה שלנו, לתכלית הגדולה, כי, ובזה נסיים בעזרת השם, כמו שאומר בעל הסולם, וזו אמירה מאוד מאוד חזקה, שהתחלנו איתה פחות או יותר את תחילת השיעור, שאומר בעל הסולם שלא נברא האדם, נגיד זה מדויק, כל אדם לא נברא, אלא להשגת נשמה שלמה ומהירה, מהבורא יתברך, ראויה לדבקות תמידי ונצח. ואני אוסיף, רק בעזרת ריכוז ובידור נכונים, כשהריכוז הוא המוביל והבידור הוא מסייע, נוכל להגיע להשגת נשמה שלמה, בעזרת השם, שכל איש מישראל יזכה לזה.
עד כאן היום. תודה רבה.